נעשה סרטון זה נתנאל פריזי, קרוספיט הלוחמים, טים פריזי, MMA, גוף תאילנדי, גוף, אני אבטחם הנאמן. אוקיי, אני רוצה לעשות סרטונים אינפורמטיביים נתנאל, בנוגע לעבודת הפדים שרואים הרבה מייחסים אותה למה שנקרא mayweather style. עכשיו, אני אקח חלק מכל הסיפור הזה ואנחנו נעשה את זה. עכשיו, מה מדובר? מדובר פה בסופו של יום במשהו מאוד בסיסי, בעבודה ריאקטיבית. עבודה ריאקטיבית זה אומר עבודה של קונטרות. אני אומר לנתנאל, אני אומר לו, תעמוד עם הכתף הזאת קצת יותר למעלה, שים את היד פה. הוא עכשיו עומד, כמובן הוא יודע את הדברים, אני רק מראה כאילו זה תלמיד. ואז אני אומר לו, תשמע, אני זורק לך לצורך העניין ג'ב. אתה עכשיו צריך לענות לג'ב. בפעם הראשונה אני נותן לו פקודה, אני אומר לו פקודה מסוימת שנקראת פול. כל מה שהוא עושה הוא מושך את עצמו טיפה אחורה, וחוזר עם ימין, הוק, שמאל וימין. פול. זה כל העניין. הפקודה הראשונה, אני אומר לו פול, הוא מושך אחורה. יפה. מה שחשוב להקפיד, לא להביא את הידיים לפדים שלו. אני כרגע עושה את זה כי נורא כואב לי בידיים. שוב, פול. זה פקודה ראשונה. פקודה שנייה שאני מלמד אותו, הוא הבין את העניין הזה. אני מתרגל איתו את זה 5,000 פעם. פקודה שנייה, היא תהיה פקודת קאץ'. קאץ' הוא תופס עם יד ימין את הג'אב שלי. אני אומר לו קאץ'. הוא תופס אותה יד. ימין, הוק, ימין. פקודה שלישית שאני אומר לו זה קאץ' שמאל. קאץ' שמאל הוא תופס עם הכף יד השמאלית. ואז הוא נותן שוב את אותה קונטרה. הפקודה הבאה שאני נותן לו זה פקודת סליפ, הוא מתחמק לצד בימין שלו, עושה סליפ ועולה עם 3 מכות. זה כרגע כל מיני קונטרות לג'אב. אז אני מתחיל לתרגל אותו. עכשיו, מה שאתם רואים בדרך כלל בסרטונים זה אנשים שהם מלמדים את המאמן להיות טורקי. זאת אומרת שאני אומר לו פעם ראשונה תעשה פול, הוא עושה פול. פעם שנייה אני אומר לו קאצ'י בימין. פעם שלישית אתה עושה לו קאצ'י בשמאל. פעם רביעית אני אומר לו סליפ. ואז הם עושים את זה ברצף, אתם חושבים, הבן אדם גאון, הוא יודע, לא, הוא פשוט טוקי. השלב, עכשיו, בן אדם יכול להגיב לכמה דברים. בן אדם יכול להגיב למה שהוא רואה, שהוא רואה תנועה. בן אדם יכול להגיב למה שהוא מרגיש שנגעו בו. בן אדם יכול להגיב למה שהוא שומע. הרמה היותר גבוהה דורשת מהמאמן עכשיו להגיד לו מה הולך לקרות, לפני שזה הולך לקרות, והוא אמור לענות. אני אומר לו פול. הוא אמור לשמוע. אבל הדבר הבא שאני אגיד לו, אני אומר לו קאץ', הוא אמור לעשות את זה. הדבר הבא, אני אומר לו קאץ' עם יד שמאל, זה קאץ' שמאל, קאץ' שמאל, סליפ. עכשיו שאני רוצה שזה יזרום, לצורך העניין אני כרגע מתעסק רק עם הג'אב, אני רוצה שזה יזרום, אני חייב לתת לו את הפקודה עוד לפני שהוא סיים. זאת אומרת, המוח שלי צריך להיות צעד לפניו. פול, קאץ', קאץ' שמאל, פול. קאץ' שמאל, פול, קאץ' שמאל, סליפ, פול. זה עכשיו, נתתי לו את הפקודות, עבדנו כרגע רק על הג'אב. זו דוגמה שהוא שמע, הוא הגיב למה שהוא שמע, הוא לא ידע מה הוא ישמע. עכשיו, הקונטרה היא כרגע קונטרה פשוטה. זה כרגע הייתה דוגמת עבודה לג'אב. אם אני רוצה להוסיף מכות נוספות, אני אומר לו כתף, אני זורק יד ימין, הוא מגלגל את הכתף שלו. תופס את המכה על הכתף ונותן לי ימין, חוק שמאל וימין. צור העניין, אני מוסיף את זה, ואז אני אומר לו, אני פול, כתף, פול, כתף, כתף שמאל, כתף שמאל, כתף, פול, פול, כתף, פול, סטופ. הוספתי לו מכה נוספת. סתם דוגמה, את אותה קונטרה פשוטה, ימין, וב, שמאל וימין. אני בכוונה לא רוצה לסבר לך, אני יכול לתת קונטרות יותר מורכבות. מכה נוספת שאני רוצה, אני אומר לו נגיד וב שמאל, לבב שמאל הוא יכול לעשות, לתפוס אותו עם הצד הזה, לצורך העניין אני קורא לזה, אני קורא לזה צ'ק, או אני אקרא לזה בעברית, וב קטן הוא תופס, ואז הוא נותן וב שמאל וימין. שימו לב שהקצב עבר עכשיו לשתי מכות. אני אומר לו וב קטן, או אני אומר לו וב גדול, הוא עושה רולנדר ונותן 3. עכשיו אני יכול לשלב את זה, אנחנו נתחיל בעבודה איטית, יש פה שינוי קצב. אני אומר לו פול, קאץ', פול, קאץ' שמאל, וב קטן, פול, וב גדול, וב גדול, פול, יש פה קט, קטט, פול, וב גדול, פול,
קטן. פול. זה הוספתי, שוב, הוספתי פריסטים. זה דוגמה, אני יכול כמובן להוסיף עכשיו פריסטים נוספים, נגיד שאני נותן לו מכה ימנית לכיוון התחול, אני אומר לו תחול, מה שאני רוצה הוא תופס אותו, הוא עונה לי, אפרקאט, הוק שמאל וימין, אני אומר לו תחול, הוא עושה אחד, טוב, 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 שוב זורם, פאפ, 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 אני אומר לו כבד, הוא תופס את המכה ואז הוא נותן, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אני אומר לו כבד, אחד, שתיים, שלוש, ארבע. ואז אני אומר לו, לאט, אני אומר לו פול, חול, פול, כבד, פול, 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 כבד, פול, כבד, פול, חול. זו דוגמה לעבודה ריאקטיבית, הוא שמע. הוא שמע את העניין הזה. זאת אומרת, עכשיו, בפעם הבאה שאתם שומעים סרטונים, אתם רואים סרטונים ואתם רואים את דוד רוג'ר עובד, אתם לא שומעים אותו מדבר, לא, חלק מהדברים הוא זוכר בעל פה, אבל חלק מהדברים זה פקודות. זה לענות למכות הרלוונטיות. תודה רבה, נחנאל. תודה רבה לכם על הצפייה.